مرحبا. انا جوزي صار مفجر بمكتب العمل بيطلع سلي ومش مصاري. جننتوني مش عارفه لوين بدي اروح. خديجه يسمع الله. طيب هياني نازله الحين بس. مرحبا، انا خديجه صنع الله وصار لي جوزي مسجل بمكتب العمل بيطلع سنه وفيش مصاري. انا بدي افهم ليه لحد اليوم ما فيش مصاري. إيه بدي اعرف يعني عندي اولاد عندي ابني بدي اخطبه وعندي ولد صغير. רגע, מה את מספרת? אני לא מבינה אותך בכלל. يي هاي من الخواجات. תירגעי. انا بدبر حالي منيح. תביאי כיסא, בואי תשבי. بقعد. شو خايفه منك انا؟ שלום. אני بس ركز. תירגעי ובואי תשבי. אני ג'וזי שנה مسجل אין כסף. חבובה, תשבי. אני לא חבובה, אני חדיג'ה. חמודה, שבי. ולא חמודה, חמודה זו בן זה אחותו של בעלי. שבי בבקשה, שבי. מה יחרב ביתק שו هذا. שבי. טוב, מההתחלה, אני פשוט, את תוקפת אותי, אני לא מבינה אותך בכלל. يي حساسين اليهود. كل شي باخدوه لقلبهم. אולי תשתיקי כבר, נו? طيب سكتنا. טוב, אני צריכה למלא טופס איתך, אז עכשיו אני שואלת אותך ואת עונה לי. מה השם שלך? השם שלי חדיג'ה صنع الله. מה זה? בעברית בגיית תוצרת אלוהים. נו, מה זה? את לא מבינה ערבית, אני מתרגמת לך. חדיג'ה זה בגייה. صنع الله זה תוצרת. את מתרגמת את השם שלך? למה? את לא מבינה, אני מתרגמת לך. סטפלי, חדיג'ה صنع الله من دير الأسد. חדיג'ה. طب راسك أجرب بساعدها كمان. חדיג'ה. בת כמה את? אני אין לי בנות, ברוך השם, רק בנים בחלף. כמו אמא שלי. מה זה? לא מביאה בנות, חס וחלילה. בת כמה את? מה זה בת כמה את? מה הגיל שלך? גיל 84. מה? 48. 48. וחודש. טוב, תקשיבי, בואי קחי את הדף הזה. أعطيني. תמלאי פה. تتنقليش. مين يعني أبو الأمين مين؟ اليهود لابست ولا بتشحروا ركب عمايم بشفوع. ما סתומה? ما مين؟ המין שלך. شو شايفيني ذكر؟ أي سؤال بنسأل. עזבי, אני אשאל אותך, אני אמלא. تملي. טוב, מאיפה את? אני من دير الأسد. من بيت نزيروت الهارية. מה זה? זה בית נזירות של האריה, דיר אל-אסד. חמודה, אמרתי לך, לא מתרגמים שמות. סטפלי, אני ברייחק هذه. מה המצב המשפחתי שלך? פיצה משפחתית בלי זיתים, בלי מטריות. איזה פיצה משפחתית? למה את משננת אותי? פיצה משפחתי, זה בלי זיתים. מצב משפחתי שלך. מה זה? יעני את רווקה, אלמנה. ים שחרה. איך אני הבטן שלי לגרון שלי ובדי אכון רווקה? למה? אנחנו כמוכם יהודים מנסים על الشارع. מה זה? אנחנו קודם כל נתג'ווז, כותבים את הספר, נכתב לכתב, אחר כך מתחבלים. מה זה? לא ככה פושטה. שורקים על המרפסת, יהודייה, תתחבל אחר כך תתג'ווז. אין לנו, אנחנו מחافظים, שומרים. עזבי אותי מהשטויות שלך. נישואה. טוב, עכשיו ספרי לי, מה הבעיה שלך בכלל? את רוצה השם של בעלי, גם בעלי... מה השם של בעלי? קוראים לו סאפי. סאפי صنع الله. צלול בעברית. צלול תוצרת אלוהים. הוא מן אבו סלאם, מן אבא של שיניים. חמודה. עזבי אותי מהשטויות. סאפי. לא סאפי, יש לנו בערבית صافي نصحيها. صافي لغة الصاد والضاد. עזבי אותי עכשיו. יאללה, ספרי, מה קורה לך? אני בחכי לי סיפור מן טעטע עד שלום עליכם. אני בעלי היה עובד
معلم عمار موري بنيان. هو معلمه كانوا كثير اصحاب كانوا كموش نيتو سكين بتحتوني حال. افال اشتوش المعلم جوزي حموريش البعلي هيتاق الشام محصني بعبريت مسويست قوية محصني راتستا كل زمان لا خليف بينهم اليوم في ناطخ بخلال هي هيتاق كل زمان بدها تخلف بيناتهم لا خليف بين جوزي وبين مري تبعه. عد يوم من كتر ما نقت بعلي اخال مكة ما زلت اكل هو اخال مكة وتحيل لقاحت من رجل شنو صار ياخذ من اجره. ما زلت مالك قولوا له كيح من اجره يعني بعرج زورية. لا ما هو اخال مكابو بالاكفاريوم بالحوض وبالبرفاس. ما زلت ما زلت اخالنا ايفو كبير مكة ايفو باكفاريوم وبرفاس الرجل. ومن يومتها وهو صار عنده نخوت وهو نفتار وكل نهار قاعد بوجهي أنا وهو زقار ونهار كمو شحمة على النار. תקשיבי, דברי ככה, איך הוא נפטר, מסכן, והוא יושב לך בפנים, אני לא מבינה אותך. לא, נפטר מן העבודה. פוטר. מה זה משנה, פוטר, נפטר, المهم قاعد بخلقتي أنا وهو زقار ونهار כמו شحمة على النار. מה זה? אני רוצה להבין מתי תכניסו לנו כסף, כי אנחנו בלי כסף. יש לי כתיר ילדים, 7, ובו יש לי עוד 3 ילדים. מה? יפה, 3 ככה? בטח, 3. טבעי 3? לא, טבעי, לא, זה חקלאות. זרע. מה זה? זרע, השתלה. חמודה, עזבי אותי, נו, מה את רוצה עכשיו? אני רוצה יש לך ילדים בבית, נכון? בטח. טוב, אז הם עובדים, נכון? הם עובדים, אבל לא מספיק. הבן הגדול שלי עובד, אבל לא מספיק. צריכים לגמור לו על כלה, נחלס לו ערוס. רוצים לגמור לו על כלה, נחתוך דיבורים, נקטע על חכים, ואין כסף, כיף? את מדברת שטויות, אני לא מבינה אותך, נו. אני רוצה להיכנס עند הג'מאעה ואין לי כסף, איך נלך עند הג'מאעה? מה זה? אני לא מבינה אותך. טוב, אז זה רוצה להתחתן, הבנתי אותך. הוא עובד, נכון? נכון. טוב, מה עוד? הוא עובד בלהייטק. יפה, בהייטק, יפה. מה הוא עושה? הוא בניקיון. والكتان عباد بالبتوح اليومي أفاد بمون مش حقيقي لو إنه بمون كان نتنت له لك دح بأوسك بطلع لك بس المخ. المهم متى إيش الله يخلي إيما شلمي بقولوا لك. ما זאת אומרת? מה השם של הבן הגדול שלך? הבן שלי? כן. שחר. יא משחרה. אין שמות بتسمي الولد مشحر. טוב יא אמא משחר. מתי אתם بتفوتوا لنا مصاري؟ חמודה, תקשיבי, שאלה אלייך, שנייה. אני רוצה להבין אותך, בעלך... איפה יש פה בית אדב, בית נימוס? בית, שו בולו לו משחרה, בית חרש, בית חול. רוצה להעיף מים. איפה יש שורטימט? שירותים? כן. לא יודעת, תשאירי פה, תלכי לשם. אני הולכת וחוזרת אלייך, איזה איתי بتخلصليش مشكلتي بقضي عليكي. هي אני קוראת לביטחון.